ערב טוב, חג שמח. היום אני רק רציתי לחדד שני דברים לגבי סוגים של אקורדים שהם לא מהווים צורה מלאה של אקורד, אלא צורות של פאוור קורד או צורות של חמש. בשביל זה אנחנו צריכים להתרכז קודם כל במיתרים שישי וחמישי, שזה תווים מי ולה. כמו שאתם יודעים, חצי טון מופיע רק בין התווים מי פא וסידו. אני לא מדבר על דיאזל בינתיים. לכן עכשיו סקירה קטנה של כל האקורדים של חמש, שאני עושה אותם בגרסה העליונה, כלומר מיתרים שש וחמש בצורה כזאת. עכשיו בואו נראה כיצד האקורדים כאן משתנים לפי הצוואר. אי חמש, מי חמש. חצי טון ממנו נמצא אף חמש, פא חמש. פא דיאס חמש. סי בשלישי, סול חמש. ג'י חמש. ג'י דיאס, סול דיאס חמש. אי חמש, יא חמש, אי דיאז, לא דיאז חמש, סי חמש, דו, אני סי אי דיאזים, לכן זה דו, חצי טון ממנו, סי דו, רא חמש, די חמש, ובסריק 12 אנחנו מוצאים את אי חמש שוב פעם. מיתרים חמישי ורביעי בצורה פתוחה אי חמש. בסריג השני בי חמש. סי חמש. אי חמש, אף חמש, ג'י חמש, אי חמש, סריק 12, איירון מן של בלק סאבת, אי חמש, סי חמש, סי חמש, די חמש. חמש, F דיאס חמש, סי חמש, די חמש, תודה רבה, להתראות.